ברוכים הבאים לערוץ ישראל לפייטלנד. עד היום ארבע לוחמים ישראלים היו ברוסטר של UFC מוטי הורנשטיין, נועד לעד, נתן לוי וינאל אשמוס. אשמוס פשוט פרץ לעולם ה-UFC עם הניצחון הנדיר על סם פטרסון ב-UFC 286. בלי שום קשר לנוקאוט המרשים זה היה גם רגע ההיסטוריה עבור ישראל כי זאת הייתה הפעם הראשונה שישראלי מנצח בנוקאוט ב-UFC. אז היום אנחנו נמצאים בכפר כמה עם ינאל רד פוקס אשמוס. שלום ינאל. הלאה, מה נשמע? תגיד ינאל, איך התחלת בכלל להתאמן ב-MMA? Uh, זה היה לפני כמה שנים. התחלתי נגיד, אני כבר מגיל 17 התחלתי כעצמאי, אתה יודע, לעבוד על השק, מסתכל ביוטיוב, לומד כאילו דברים קצת ועושה על השק. אז כאילו משם התחלתי להתאמן לבד, אפשר להגיד. אבל אחרי כמה, אולי שנה, שנתיים, התחלתי ללכת לג'ים אגרוף. התחלתי שם, אז לא ידעתי עדיין MMA כל כך, הייתי כאילו מודע לאגרוף יותר. Uh, התחלתי להתאמן ואז שמעתי שיש MMA שהכל כלול, גם הרגליים, ברכיות, מרפקים והכל, ואז אמרתי, יפה, כאילו, אני צריך למצוא מקום כזה. התחלתי לחפש ואז מצאתי כאילו את הג'ים שהתחלתי בו, דני חזן. וראיתי שהוא שולח אנשים גם לחוץ לארץ להתחרות וזה, אז אמרתי, זה כאילו המקום, אם הוא רוצה להגיע לאנשו, אז להתחיל משם. בקיצור דיברתי איתו, הלכתי לשם, וב-2017 כאילו, התחלתי מקצועי ונלחמתי שנה שלמה. אה, נלחמתי שלוש פעמים בשנה, הכל ניצחון. כן. ואז עצרתי, כי התחתנתי ועשיתי שיפוצים, כאילו, לבית שלי לקח לי כמה זמן, כאילו, ולקח לי שלוש שנים וחצי עד שאני חוזר. וחזרתי בתחילת, לא, באמצע 2021 חזרתי. ומשם, כאילו, אתה יודע, כל הקרבות שעשיתי, ארבע קרבות בארצות הברית, שהובילו אותי לאפסי בסוף. תכף ו... גם נחזור לעניין הזה, איך אישה מקבלת את זה, כן? כי זה آه. דבר מאוד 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 מעניין. אמרת, אתה עושה את השיפוץ לבית, כן? כן. אתה שיפוצניק. ה-day כן. uh, job שלך זה ש... שיפוצים. כן, כן. איך אתה מצליח לשלב? האמת, זה היה קצת קשה. Uh, הייתי מתאמן אולי פעמיים בשבוע, שלוש פעמים. זה גם היה בקושי, כי אתה יודע, כבר העבודה הורגת אותך. אז uh, ככה, סחבתי את זה ככה, ואתה יודע, ניסיתי כמה שיותר לעמוד כאילו באימונים והכל ולא להפסיק. אז uh, זה היה המצב שלי, הייתי מתאמן רק שלוש פעמים בשבוע, uh, ועובד, כי צריך לפרנס, גם אשתי עד עכשיו כאילו לומדת, היא לא עבדה, רק אני עבדתי. וככה המשכתי עד עכשיו, רק עכשיו אני במצב אחרי הקרב הזה ב ufc אני מרשה לעצמי לא לעבוד כי יש לי קצת כסף עד הקרב הבא. אבל עד היום, כאילו, כל פעם שחזרתי מארצות הברית, הייתי חוזר לעבוד ומתאמן שלוש פעם בשבוע, זה מה שהיה לי. אבל עכשיו, כאילו, סופית, אני מסוגל להתאמן רק, בלי לעבוד. ואיך באמת אשתך מקבלת את זה? האמת שהיא תומכת, אבל זה קשה מאוד, כי תחשוב, כל פעם אתה טס לחודשיים, חוזר, נשאר פה חודש, חודש וחצי, מקסימום חודשיים, ואז חוזר עוד פעם לחודשיים. אז זה קשה בטח, אבל היא uh, יודעת שאני אוהב את זה וכאילו uh, שיכול לצאת מזה משהו, אז היא תומכת בי. איך הגעת ל-UFC בכלל? קודם כל התחלתי אצל דני חזון, זה כבר אמרנו. ואז uh, הפסקתי, וכשחזרתי, אז קרה עוד יותר כאילו משהו קצת מצחיק, אפשר להגיד. פתאום אני רואה באינסטגרם כאילו uh, מאמן שהוא גם צ'רקסי, פתאום מאמן אנשים ב-UFC וכל זה, אז אני אומר כאילו, איפה הוא היה הבחור הזה? כבר ב-2017, איך, איך זה יש לו לראית אותו? כנראה כן, זה בא מאלוהים, אתה יודע. יש תמיד שלבים. אז כנראה כן, זה היה חלק מהתוכנית שלו. <laughs> בכל מקרה, גם שלחתי לו אימייל, דיברנו וזה, ויום אחד ככה תכננתי לטוס אליו. ישר ככה, בלי לחשוב פעמיים, אמרתי, שבוע הבא אני אצלך, אני בא אליך. טסתי אליו, הכרנו, התאמנו וזה, דיברנו, ואז תכננו את הקרב הראשון, שזה היה בחודש שביעי 2021. הלכנו לשם, ניצחתי, חזרתי, וגם פעם שנייה. עוד פעם, כאילו, זה היה רינג אוף קומבט, השני זה קייג' פיורי, כאילו עליתי רמה כל פעם, כל קרב. קייג' פיורי, גם הלכנו לשם, ניצחתי. ומקייג' פיורי הלכנו לפי.אפל, שזה עוד, כאילו, עלינו. כן, ובפי.אפל אה, לא קיבלתי את החוזה שלהם. אז תכננו שמפה נלך לקונטנדרס, כאילו נשים בקשה, אם מאשם אין בעיה, אם לא מאשם אז נלחם איפשהו, עוד פעם. אמרו שאין בעיה, נקבל אותך. לקונטנדרס, זה היה בשנת... היה אמור להיות בשנת 2022. אמרו לי בחודש חמישי, אין בעיה מקבלים אותך, ניתן לך להילחם באמצע חודש אוגוסט. אז אמרתי, אין בעיה, אני טס תחילת חודש שישי, ככה להתאמן כמו שצריך, אתה יודע, מחנה אימונים. טסתי, אני עכשיו כאילו התחלתי מחנה אימונים, מתאמן, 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 אין שם, שום תשובה כאילו מהם. לא אומרים לי כלום. אני שואל, מה הולך? אין יריב, אין תאריך, אתה יודע. וגם זה מוגבל, זה חודשיים, כל שלישי עושים את זה, ארבע קרבות כל לילה. ואז אני בודק גם באינטרנט כל פעם, כאילו, כמה קרבות הוסיפו. כל פעם מוסיפים חדשים, ולי לא, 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 אומר, לא אומרים כלום. ואז בסוף, כאילו, בסוף, בסוף אמרו לנו שזה לא יצא. ואז אמרנו, בטח, אמרנו, מה, איך זה יכול להיות? אני פה חודשיים, כאילו, משקיע את כל הזמן והכסף שלי, ואתה אומר לי, לא יצא. זה לא, לא הולך לי ככה. בקיצור, ישבנו על העורף שלהם קצת, ובסוף אמרו, אתה יודע מה, ניתן לך להילחם. תחילת uh, 2023, uh, ככה נכניס אותך, ניתן לך את החוזה וניתן לך להילחם. ואמרתי, אין בעיה, לא סמכתי עליהם, כי אתה יודע, כבר קרה משהו ואתה כבר לא סומך עליהם קצת. אבל בסוף נתנו, וככה כאילו נכנסתי לזה. זה היה קרב מרשים. כן. Okay. <laughs> זה באמת, אני uh, לא אמרתי הרבה אנשים, אבל בשביל הקרב הזה אני עשיתי את ה-UFC Fight Pass. ותמרנו <laughs> לי. <Okay. laughs> okay. על הרבה אנשים בכפר עשו. <laughs> עכשיו כאילו, המאמן שאתה מדבר עליו, אתה מדבר על מרד? מורד, כן. מורד, מורד שהוא גם היה מאמן של חביב באיזושהי תקופה. כן, כן. האמת הוא הבחור שהביא את חביב לארצות הברית להילחם. זה הוא שהביא אותו. יש לו עין. כן, בטח, בטח. הוא יודע, כאילו, הוא ראה שהוא טוב ושהוא יכול להצליח, הוא הביא אותו. הוא היה איתו בקרב הראשון, ואז בקרב, כאילו, שהיו מתכוננים בקרב השני, אני לא יודע את הסיפור, אבל יצא מצב שהוא היה צריך לשלוח אותו למכון אחר ושימשיך משם. אני לא יודע את הסיפור, לא שאלתי, כי זה לא ענייני, אז ברור. אני לא יודע מה הולך שם. ברור. Yeah. עכשיו שאלה כאילו, okay. חצי כבר תשובה okay. אני מבין למה, אבל עדיין, למה שועל האדום? Uh, זה כאילו סתם בשלוף ככה חבר הביא, כן, בגלל שאני גם כאילו, אתה יודע, ג'ינג'י, כן, ברור, אבל אתה uh, יודע, נראה לי גם, אתה uh, יודע. אתה אומר שועל, אבל פוקס, מה זה פוקס בעברית, כאילו? איך אומרים שועל? שועל? כן. אז איך אומרים, נגיד, נו, וולף, איך אומרים וולף בעברית? זאב. בדיוק. אז זאב היה כבר טחון, כאילו, אנשים אומרים זאב, זאב, אתה יודע, the black wolf, the red wolf, אני יודע, או לגבי דוולף. כן, יש הרבה וולף, אז כן, הוא, אתה יודע, קצת החליף. אז אמר רד פוקס, אני אהבתי את זה, למה לא? אתה יודע, גם רד פוקס קצת ערמומי, לא? לגמרי. בשטח. כן. זה אולי קצת מתאים לי, אני לא יודע. איכשהו מצליח לנצח כל קרב, אז זה קצת ערמומיות, לא? <laughs> שמע, גם הקרב זה... שלך נגד כאילו, פטרנסון זה היה, באת כאנדרדוג. כן. לגמרי כאנדרדוג, כי כאילו, לא הכירו אותך, כי כמו שאמרת, לא באת מקונטנדר, כאילו, בפעם, פעם, פעם ראשונה, ופשוט בדקה ורבע, כן, חיסדת את הבן אדם. כן, כן. איך קיבלו, קיבלו אותך שם בכלל בקרב ב-UFC? וגם גם לפני וגם אחרי קרב. האמת, כמו שאמרתי, לפני, אתה יודע, לא מכירים אותך. וגם, זה היה מצב שבפי אפל נלחמתי, ואחרי שנה חזרתי לאפסי. שנה שלמה לא נלחמתי. אז אנשים לא יודעים מה המצב שלי, כי שנה זה הרבה זמן, להתקדם או לחזור אחורה. מבחינת הביצועים שלך. אז אני מאמין שהם חשבו שאני אפסיד, כאילו, שהוא יקרע אותי ככה, משהו כזה. אז אני בטוח שהם היו בהלם. מאוד. והבינו שיש פה כאילו בחור שרציני, אתה מבין? אז עכשיו אני בטוח שהם כאילו, עכשיו יש לי עוד קרב חדש, זה יהיה גם בלונדון עוד פעם, אז הם עכשיו מצפים למשהו גדול, כי הם כבר ראו מה עשיתי בקרב הראשון, אז אתה יודע, כאילו התחלף המחשבה שלהם. כן, לגמרי. כן. אני יכול להבין אותם למה. עכשיו שאלה כאילו, אני לא שואל אותך, מה זה להיות לוחם UFC? כי זה, אני, קשה מאוד להסביר, אבל מה ההבדל ביחס? כלפי uh, לוחמים ב-UFC נגיד לאותו PFL, uh, יש הבדל? Uh, נגיד אנשים, הלוחמים אתה מתכוון? כן. האמת, I mean, תקשיב, uh, UFC זה רמה אחרת. גם ב-PFL יש אנשים טובים, הם כאילו רמה טובה, אבל זה לא אותו דבר. UFC, כאילו, אתה רואה, טופ 15, כולם שהם תותחים, כאילו, אתה צריך להיות uh, כמה שנים טובות להתאמן חזק. אתה לא יכול לבוא סתם ככה ואז כאילו להתחרות שם. אז euh, אני בעיניי כאילו UFC זה תהיה הרמה הכי טובה שאפשר בעולם כאילו הכי גבוהה גם. עכשיו אתה ישראלי, כן. מוסלמי, צ'רקסי, כן. אוקיי? כשאתה מגיע ל-UFC, בטח שומעים ישראלי זהו, ישר, יהודי. כן. ואיך הם מקבלים את זה וכאילו מתייחסים לזה שפתאום אתה לא יהודי, אתה מוסלמי והכול, כאילו, איך? כי יש שם, כי יש הרבה, ברוסטר של יוסי יש הרבה, הרבה מוסלמים דגיסטנים, כן. יש בחור פלסטיני בילאל מוחמד, כן, כן. איך כן. הם כאילו פתאום מקבלים, קיבלו אותך, אוקיי, הוא לא רק שהוא ישראלי, הוא גם מוסלמי. כן, יש כמה אנשים שאתה יודע, אומרים, נגיד, אם אתה מוסלמי, למה אתה עדיין נשאר בישראל? למה אתה תומך בישראל? יש כאילו, היו כאלה תגובות קצת. Uh, אני לא נותן יחס לזה, כי הם לא מבינים באמת מה הולך פה, קודם כל. הם לא גרים פה, הם לא יודעים מה הולך. אז הם uh, קצת מתבלבנים, אפשר להגיד. כאילו, גם הרבה אנשים אומרים איך זה מוסלמי וגם מישראל, איך זה יכול להיות. כי כמו שאמרנו, ישראל כאילו חושבים שהם רק יהודים. אבל הם לא יודעים שיש פה כאילו מעורבות פה, בעדות. אז הם... Uh, כשאומרים להם הוא מוסלמי, אז יש אנשים שלא מאמינים, יש אנשים שאומרים איך זה יכול להיות, אתה מבין? ויש אנשים שפשוט תומכים. וואל יפה שהוא מוסלמי, אתה יודע, והכול. כאילו, אני מדבר מהצד של המוסלמים, כן? Okay. Uh, אבל uh, נראה לי בכל השאר בעולם לא נותנים לזה יחס. מוסלמי-ישראלי הם פשוט, אתה יודע, בסדר, כאילו. מה מיוחד בזה, כאילו? אתה מבין? עכשיו, קבעו לך עוד פעם קרב, עם קריז דונקן, נכון? כן. וזה עוד פעם בלונדון. למה שוב פעם בלונדון, אגב? האמת שאני ביקשתי את זה. קודם כל זה טוב בשבילי כי אנשים מהכפר או המשפחה שלי יכולה להגיע לשם. זה ראשון. ואהבתי את המקום, לא יודע. אני לאט לאט אהפוך את כל אנגליה להיות מעריצים שלי. אני אומר לך את זה. בינתיים זה קשה, כי אתה כל פעם מרביץ על הלוחמים שלהם. נו בסדר, נו אז מה, יאהבו אותי עדיין. אין לי שום ספק. ומה נגיד, קרב נגיד באיזה דובאי, הם גם עושים שם לא מעט. כן, האמת, אם זה ילך טוב ואני מנצח, אינשאללה, כאילו, ואתה יודע, גם סיבוב ראשון שני לא משנה, אני רוצה להילחם שם, בדובאי. הפעם זה יכול להיות כאילו יותר טוב לי, אתה מבין? כי זה מדינה של מוסלמים וגם אני מוסלמי, אז זה יכול לעזור לי, כאילו, אני יכול להרגיש בבית גם שם. אם יעשו בישראל זה הכי טוב, כן? אבל אתה יודע, מתי יגיע ufc לפה? אני לא... תגיד בוא, בוא נדע, תגיד עם מי צריך לדבר, אני אדבר, אני יודע לדבר עם אנשים. דבר דיין ווייט, שהביא לישראל. אולי... שמע, אם קרב היה בתאריך אחר ולא... טוב, אנחנו נסתדר, אנחנו נסתדר. עכשיו, הגעת ל-UFC. מה הצד הבא, מה החלום? עכשיו, אתה יודע, זה ייקח זמן, אבל החגורה. כמו תמיד, כאילו, עכשיו היה, היה UFC, עכשיו מ-UFC זה אוגורה עכשיו, כאילו, אין משהו אחר. אבל זה ייקח זמן. אבל בסדר, כאילו, אין לי בעיה. מה זה, אני עושה מה שאני אוהב, לא, אני לא עושה משהו שאני צריך לעשות. אני עושה את זה כי אני אוהב את זה. אז לא משנה כמה זמן לוקח, אני, אין לי בעיה. אני שמח, כאילו. כן. Okay. תודה רבה לך. כיף. ותודה רבה לכם, צופים, ואל תשכחו לעשות לייק לוידאו הזה במידה ואהבתם, וכמובן להירשם לערוץ.